חג שמח ונפלא. תודה רבה. לכם שאני מאז גיל 6 לא חוגגת ימי הולדת כי אני מזל מאזניים, ככה זה באסטרולוגיה, ושש נורא יפה בעיניי. כשהגעתי לגיל 7 הזוויות האלה של השבע נראו לי נורא מפחידות, והייתי בטוחה שאם אני נורא אתאמץ ואני ממש אשכנע את החיים ואת הגורל, זה לא יקרה השבע הזה. וזה קרה, אין ברירה, השבע הזה הגיע, ומאז אני ברוגז עם ימי הולדת. אבל אני חייבת להגיד שכאן עיריית רחובות, מנכ"ל העירייה ושלמה שאחראי כאן על כולנו, ושולי וכל כך הרבה אנשים טובים עשו לי כאן מאחורי הקלעים יום הולדת מקסים, ותודה רבה לאנשים שגם התאמצו וגם עשו, נכנעתי מה שנקרא. תודה רבה. תודה רבה מאוד, ואנחנו עקבנו בימים האחרונים אחרי מזג האוויר בטירוף, הייתי בטוחה שידחו ויבטלו בגלל הגשם שהיה צפוי, אבל הנה אנחנו פה וזה ממש כיף. ואני לא יודעת אם אתם מודעים לעובדה שהיה סקר עולמי לאחרונה שבדק את מידת העושר של אזרחי העולם. אני לא יודעת אם אתם יודעים שמדינת ישראל נמצאת במקום ממש פנטסטי. אנחנו במקום 11, אנחנו לפני ארצות מאוד מתקדמות כמו אנגליה, כמו אוסטרליה, כמו צרפת, גרמניה, אנחנו לפניהם, אנחנו פשוט עם שעף על עצמו, מבסוט לגמרי. והשיר הבא הוא פשוט הצדעה לישראלי המצוי באשר הוא, הבלדה על הישראלי.